שלום לכולם, הפעם אני רוצה לתת נקודה למחשבה לאנשים שרוצים לחיות יותר טוב, לאנשים שרוצים ליהנות בחיים. והרבה פעמים האדם שואל את עצמו, איך אני יכול ליהנות בחיים? מה אני יכול לעשות כדי ליהנות יותר בחיים? והתשובה לשאלה הזאת היא, שכדי שהאדם יעשה את מה שהוא יכול לעשות כדי ליהנות בחיים, לפני כן הוא בעצם צריך להגדיר עבור עצמו מה זה נקרא ליהנות בחיים. והדרך שאני רוצה לדבר עליה היום, לתת את הכיוון מחשבה, היא מאוד פשוטה. האדם צריך לשאול את עצמו את השאלה הפשוטה הבאה. לו יצויר שהייתי יודע בוודאות שמחר אני מת, האם הייתי עושה היום את אותם דברים שאני עושה היום? לו יצויר שאומרים לי שבעוד שבוע אני מת. לו יצויר שאומרים לי שבעוד שעה אני מת. לו יצויר שהייתי יודע שהיום זה יומי האחרון, שמחר זה יומי האחרון, שעכשיו זה שבוע האחרון. איזה בחירות הייתי עושה בשבוע האחרון של החיים שלי? כי הנחת העבודה אומרת שהסיבה שהאדם לא נהנה בחיים זה רק בגלל הפחד שלו, בגלל החששות שלו, מה יהיה ואיך מה שהוא עושה עכשיו בעצם ישליך על מה שיהיה בעתיד. אבל ברגע שהאדם נמצא ביום האחרון של החיים שלו, מה אדם הגיוני עושה? אם הוא משוגע, אז הוא אומר, טוב, בוא נשאיר את הכסף לילדים. אבל אם הוא חכם, אז הוא אומר, אני עכשיו לוקח את סך כל המשאבים שלי ורוצה ליהנות בהם. זה היגיון. מה זה נקרא ליהנות? ליהנות פירושו לקחת את סך כל המשאבים שלך כדי למלא את הרצונות שלך. זה נקרא ליהנות. וברגע שהאדם יודע שהוא צריך לחיות 70 שנה קדימה, אז בעצם הוא לא משתמש בכל המשאבים שלו כדי ליהנות. למה? כי המשאבים שלו מוגבלים. הוא חוסר משאבים עבור העתיד. אבל אם האדם יודע שעכשיו זה יום האחרון שלו, או השבוע זה השבוע האחרון שלו, מה בעצם הוא עושה? הוא בעצם אומר, טוב, בוא ניקח את כל המשאבים ונשתמש בהם לטובת מילוי הרצון שלי. וזה בעצם אומר שכאשר האדם עושה את ההשוואה הזאת ושואל את עצמו, אם עכשיו זה היה היום האחרון שלי, מה הייתי עושה? והוא עושה את ההשוואה הזאת למה שהוא עושה היום, אז בעצם הוא מגלה במה הוא יכול לחיות יותר טוב. ויש פה עוד נקודה נוספת להתבוננות, שהיא נקודת האמת. כל בן אדם ובן אדם, לפחות לפי מה שמקובל, כאילו ברגע שבן אדם הולך למות, אז כביכול הוא יותר כנה עם עצמו, יותר אמיתי עם עצמו, יש לו וידוי שהוא רוצה לספר לעצמו, לאחרים. והשאלה הנשאלת היא, או היעד שאליו האדם צריך להגיע, זה להיות במצב כזה שגם אם אומרים לו שעכשיו הוא הולך למות, שהוא לא יתחרט על שום דבר בעולם. האדם צריך להיות בשלמות עצמית כל כך גדולה עם מה שקורה איתו בכל הדבר גם עם מה שהוא עושה, עד כדי כך שאם אומרים לו, טוב, עכשיו אתה צריך למות, אין לו שום שינוי בתוכניות. כי הצרה של אנשים שהמוות בדרך כלל הם לא מראש מתכננים אותו, הוא פתאום מת. אז אדם אומר, רגע, אבל לא הספקתי ולא רציתי ועוד תכננתי וכו' וכו'. אבל מישהו חכם אמיתי, הוא, ואחר כך גם נסביר איך לעשות את זה, מישהו חכם אמיתי, הוא חי כל רגע ורגע, כל רגע ורגע, כאילו זה הרגע האחרון של החיים שלו. כל רגע, לא כל יום. כל רגע הוא חי אותו, כאילו זה הרגע האחרון של החיים שלו. ואז ממילא, הוא תמיד מקבל החלטות שבאמת הכי טובות לו, בלי התחשבות במה יהיה או מה היה וכו' וכו'. והנושא של האיסורי מצפון הוא שהאדם לפני המוות הוא כביכול מתחרט, והאדם צריך להגיע למצב שבו הוא כל כך יהיה שלם עם עצמו, ש... גם אם יגידו לו בעוד דקה אתה מת, יש משהו שאתה רוצה לחזור בך, לשנות, כלום, הכל מושלם כפי מה שהוא. ואני אגיד יותר מזה, אני אחדד עוד יותר מזה לגבי הנושא של האמת. לא יצויר שבן אדם עכשיו חולה במחלה סופנית ועומד למות. מה שקורה בדרך כלל זה אנשים, בגלל שהם חיים בשקר, בגלל שהם משקרים את עצמם, ובגלל שהם סובלים במחלה שקוראים לה מחלת האמונה, שהיא מחלה סופנית. לכן בדרך כלל כאשר בן אדם חולה באיזו מחלה קשה, אז הוא מתחיל לחזור בתשובה, מתפלל לאלוהים שיעזור לו, וכל מיני שאר השיגונות למיניהם. אבל אדם צריך להיות כל כך אמיתי עם עצמו ברמה כזאת, שגם אם הוא יחלה במחלה סופנית, וגם
אם נניח שאלוהים עצמו יתגלה לו, יצא בת קול מהשמיים, ויגיד את השם שלו, עם המספר תעודת זהות שלו, וידבר אליו ישירות, נגיד לו, תקשיב, אם אתה משנה את דעתך, אתה מקבל פה הערכת זמן בכדור הארץ לעוד 1,000 שנה. חיים של מלך לעוד 1,000 שנה. האדם צריך להיות כל כך אמיתי עם עצמו, ששום דבר בעולם לא יוכל לשחד אותו ולהוזיז אותו מדעתו. האדם צריך להיות כל כך בטוח, להגיע לאמת כל כך גדולה, שגם אם עכשיו הוא עומד לפני הפתח של הגיהנום, נגיד שהוא עומד לצוק, ולמטה יש גיהנום, ממש אש, גיהנום, מאחורה יש גן עדן, והוא עומד ליפול. ובא אלוהים ואומר לו, תקשיב, אם אתה תכיר בי, אני מציל אותך, מכניס אותך לגן עדן, תשב איתי ביחד. ואם אתה לא מכיר בי, אתה אף לגיהנום. האדם צריך להיות כל כך אמיתי עם עצמו, ששום דבר בעולם לא יוכל לשחד אותו. שאם יבוא איזה אלוהים אחד בנובל, ויגיד לו, תקשיב, אתה רואה, הנה גיהנום. אתה רואה, הנה פה גן עדן. אם אתה מקשיב לי, אתה בא איתי לגן עדן. אם אתה לא מקשיב לי, אתה הולך לגיהנום. האדם צריך להיות כל כך אמיתי עם עצמו, בלי שום טיפת אמונה, להשתמש רק בשכל, ולהגיד שהוא נצמד אל האמת. והאמת היא, שאם מישהו מדבר איתך, הוא לא אלוהים. סוף פסוק נקודה. כי אלוהים לא יכול להיות מחוץ עליך. כי זאת האמת. האחדות של הבורא והנברא, האחדות של האמת, או התגלות האחדות שמתגלה באמצעות האמת, היא הרבה יותר גדולה מכל דבר אחר. ואדם צריך להיות כל כך אמיתי עם עצמו, שגם אם עכשיו שאמרנו, יהיה חולה סופני, ואלוהים יגיד לו, תקשיב, תכיר בי, ותאריך ימים, ויגיד, אני לא מכיר לך, ולהרגיש טוב מבפנים. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, ואז בעצם הוא חי חיים נצחיים באמת, כי האמת מחיה את האדם. מה זאת אומרת? אלוהים נתפס כישות שחיה לנצח. ברגע שהאדם כופר באלוהים בשלמות, מה זאת אומרת כופר באלוהים? אין דבר כזה אלוהים, הוא בעצם הופך את עצמו להיות אלוהים. זאת אומרת שהוא חווה את האלוהים דרכו, לא דרך אלוהים חיצוני לו. אז במילה, הוא עצמו חווה את החיים הנצחיים האמיתיים. עכשיו בשאלה נשאלתי, איך יכול האדם באמת ליהנות יותר? כאילו כל יום זה יום האחרון של, של החיים שלו, הרי לכאורה, הרי לא כל יום זה יום האחרון של החיים שלך, ואתה כן צריך לאכול ולשתות, כי מחר נמות, דהיינו, תאכל ותשתה כדי שמחר לא תמות. אני יודע שטיפה שנהיה את הפירוש, אבל זה יצא נחמד. והאדם חי בתוך פרספקטיבה של זמן, והוא כן חושב על מה יהיה מחר, הוא כן חי לפי מחר. אז איך הוא יכול היום לחוות חיים הכי מלאים בעולם, כאילו הוא הולך למות מחר? נגיד לדוגמה, נגיד אוכל בריא, אומרים לבן אדם, אתה מת מחר, בכל מקרה אתה מת מחר. האם היום הוא ישמור על הבריאות? לא, הוא ישמור על הבריאות, אוכל מה שהוא רוצה, עושה מה שהוא רוצה, לא אכפת לו מכלום, מחר הוא בכל מקרה מת. אבל מצד שני, והאדם, ככה צריך לחיות. ככה בדיוק אדם צריך לחיות. לא, שלא יהיה אכפת לנו שום דבר. מחר אתה מת, עוד דקה אתה מת. מה אתה עושה עכשיו בדקה האחרונה? עוד דקה אתה מת, נעשה עכשיו מה שאתה רוצה. ככה, ממש לחוות את כל החיים. אבל מצד שני, האדם חי בתוך פרספקטיבה של זמן ומקום. יש לנו צמצומים, יש לנו דברים. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. יש כמו תמיד שני רבדים. יש את הרובד החיצוני ויש את הרובד הפנימי. ברובד החיצוני של המציאות, אתה צריך לדאוג למחר. אתה דואג למחר. אתה לא הולך למות מחר, אתה אפילו עושה פעולות הישרדותיות כדי שלא תמות מחר. אבל ברובד הפנימי, האדם אמור להגיע למצב שהוא חווה הנאה אמיתית של חופש מוחלט כאילו הוא מת מחר. נגיד שאומרים לאדם אתה מת מחר, מה הוא חווה היום? אז נכון שהמשוגעים חווים פחד, כאילו שהם לא יודעים שהם בסוף ימותו. אבל החוויה החיובית של אדם, החוויה החיובית הטובה של אדם שאומרים לו מחר אתה תמות, זה חוויית החופש, חוויית השחרור, זהו, אף אחד לא יכול להרוג אותו, אף אחד לא יכול לאיים עליו, כי מחר הוא מת בכל מקרה. והחוויה הזאת, האדם צריך פשוט להתבונן, לשאול את עצמו, אם הייתי מת מחר, איזה חוויות טובות היו לי היום, ואת החוויות האלה להשיג איך על ידי התבוננות פנימית. אם האדם יבין את המציאות באמת, הוא יחווה חופש אינסופי. תמיד, הוא לא ירגיש שהוא מוגבל בלאכול אוכל בריא, הוא לא ירגיש שהוא מוגבל בלעשות שום דבר בשביל הרגע הבא. ואני אחדד. האתאיסטים הדתיים אומרים שאלוהים ברא את העולם הזה בשביל העולם הבא. כן? זה האתאיסטים.
אבל מי שיש לו טיפה שכל בקודקודו מבין שאלוהים לא עושה שום דבר בשביל הרגע הבא, הוא עושה את עכשיו בשביל עכשיו. אלא מה? שבלבוש החיצוני יש לנו סיבה ותוצאה, וכל דבר הוא תוצאה של מה שקדם לו, אבל מצד האמת כל דבר הוא סיבה של עצמו. אותו דבר בדיוק לגבי המציאות. בלבוש החיצוני האדם עושה את הפעולות שלו בשביל מה שיהיה ברגע הבא, כי הוא לא הולך למות מחר, אבל בבחינה הפנימית הוא צריך לעשות כל דבר ודבר ולהשיג בו עצמו את התכלית הסופית, שזה נקרא מה שרבי נחמן אמר, שיהיה האדם משיג את התכלית בכל דבר, שבכל דבר ודבר אתה תהנה, שזה עצמו השגת התכלית. ואיך לעשות את זה? על ידי מה שנקרא הפרת הכעס ברחמים, על ידי שהאדם מנסה להבין מה הסיבה שיש רע בעולם. למה יש רע בעולם? מה הסיבה? ואם האדם מגלה מה הסיבה שיש רע בעולם, אז הוא בעצם חווה את הרצון הראשון. וכאשר הוא חווה את הרצון הראשון, אז הוא תמיד חי כאילו זה הרגע הראשון והאחרון שלו. ושל לכולם, המשך יום של חוויה מלאה של המציאות בכל רגע ורגע מחדש. תודה.